כאילו הבנתי ואני עכשיו אתחיל להעריך יותר אימא וכל אחד בישראל בעצם צריך שיהיה לו ספר כזה בבית שכל אחד ידע להעריך יותר את ההורים שלו ולהבין מה, מה הם נותנים ומה הם עושים בשבילו ובאמת תודה שנתת לי את הזכות בכלל לקרוא את הספר הזה באמת ספר מדהים, תודה זאת אחת המתנות הכי חשובות שקיבלתי בחיים שלי. בשתי משפטים אני אגיד לכם שזו המתנה הכי טובה שקיבלתי. הייתי ממליץ לכל אחד ואחת לקרוא את זה לילדים שלהם. זה מבחינתי הספר שמשנה חיים. כשאני קורא את הספר הזה, אני יכול להגיד מה לא הייתי נותן עכשיו בשביל לחבק את אמא שלי. אני מוותר על הכל, כל מה שיש בשביל לחבק את אמא שלי אחרי שאני קורא את הספר הזה. אני כל כך פחדתי, אני לא הפסקתי לבכות, הוא ממש מרגש. אנחנו לומדים מהסיפור הזה שצריך לקבל את אבא ואמא. למדתי בסיפור הזה שצריכים לקבל את ההורים. אנחנו פשוט צריכים לאהוב אותם ולכבד אותם כל החיים. הספר הקדוש הזה, האמא והבן, ספר חובה. חובה שיהיה בכל בית. זה ספר שמי שלא קרא אותו, עוד לא קרא ספר. זה ספר מדהים שמשנה חיים שלמים. אתם חייבים לקרוא אותו בשביל להבין כמה הוא משנה חיים. מומלץ מכל הלב. סיפור מרגש שגרם לי להזיל דמעות. באמת סיפור הכי יפה שקראתי. הספר הזה זאת אחת המתנות הכי חשובות שבן אדם יכול לקבל. ואני זכיתי. ספר מרגש, עוצר נשימה. משנה חיים, משנה מחשבה, משנה דרך. כשאני קורא אותו, אני כל כך רוצה לחבק את אמא שלי, נשמתה עדן, שאני מוכן לוותר על הכל, על הכל, על הכל, רק בשביל לחבק אותו עוד פעם אחת. הורים יקרים, חשוב, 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 מי שמרגיש שהילד טיפה לא איתו. טיפה לא מכבד אותו. קח את הספר הזה, תן לו לקרוא, יקריא לו מכל הלב ויראה איך הכל משתנה. קרה אצלי, קרה לקרובים שלי שנתתי להם לקרוא. ספר קודש שבקודשים, לשינוי החיים, לשינוי מציאות החיים. זה ספר שחייב אותו בכל בית. הילדים שלי שינוי עצום, מסתכלים עליי בצורה שונה, הספר הזה גורם לדמעות. אני בכל מקרה התרגשתי מאוד מאוד מהספר הזה. אני ממליץ שהוא יהיה בכל בית. היה ממש ממש מרגש וממש ממש. אני מאוד מאוד התרגשתי ממנו וגם בכיתי. והוא גם היה ממש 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 מדהים. ואנחנו לומדים מהספר הזה. שצריך לכבד את ההורים. זה משנה חיים, משנה הרבה, משנה הרבה את האנשים, את הבן אדם, את האבא, את הילד, את האמא ואת הבת. ולפי דעתי, כל בית צריך להחזיק את הספר הגדול הזה. זה ספר לדורי דורות. תזכרו את זה לתמיד. מי שחושב שהילד לא מכבד אותו טיפה, וקצת קשה לו, שיקרא לו את הספר הזה. זה פלאים. זה החיים. זה הספר הזה, זה החיים. לדעתי כולם צריכים יותר להעריך את אמא ואבא שלהם, כולם צריכים להבין מה זה המשמעות בכלל, המילה אמא. אני אישית כאילו הבנתי ואני עכשיו אתחיל להעריך. הר גילו, ירושלים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם,
ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, היום בעזרת השם, קודם כל השיעור הזה, הרבה זמן היה צריך להתקיים פה, הרבה זמן ככה חיכינו לאיזה יום שהתפנה, אז בעזרת השם נגיע. וברוך השם, יש לנו אנשים מאוד מאוד טובים, אנשים שבאמת אוהבי תורה, שרוצים עוד שיעור, שיהיה עוד שיעור, עוד נושא. ויש איזה בחור שאני לא יכול להגיד את שמו כי הבטחנו לו שלא נגיד, בחור ממרוקו, משפחה מאוד מוכרת, שאמר לי אני רוצה שיעור תורה בלייב. איפה שתחליטו לעשות, נעשה. ובאמת, באמת, באמת השתבח שמולד ככה, אביר אנצומי כבר הרבה זמן אומר לי, הר גילו, אמרתי לו, טוב, יהיה לי יום פנוי, יהיה לי אפשרות, נעשה שיעור. אז השיעור הזה פה, בעזרת השם היום, ככה להצלחת כל התורמים, מארגנים, כל מי שידו בשיעור הזה, של הצלחה ולברכה, אמן ואמן. קהל קדוש, בחרתי נושא שככה תקופה ארוכה אני רוצה לדבר עליו, ואני חושב שזה נושא שאני אף לא דיברתי עליו בשיעורים שלי. אבל לאחרונה שמעתי ככה את השיר הזה, מתנגן הרבה, וזה הביא אותי גם לבדוק את המקור של השיר, וגם את הדיבור על הדבר הזה, וזה הביא אותי לנושא שהיום אנחנו נדבר עליו, שאולי נראה לכם פשוט. אבל אומר רבי נחמן, זה אחד הלא פשוטים בכלל. נראה לכם שזה קל, אבל זה אחד הלא קלים בכלל. וזה נקרא שיחת חברים. הרבה אנשים חושבים שיחת חברים זה בואו כוס קפה עוגה, בואו נפתח מנגל, בואו נעשה על האש, בואו נשב באיזה מקום, בואו נדבר על האבדה. רבי נחמן אומר שיחת חברים זו השיחה הכי חשובה שיש לאדם ביום שלו. מכל מה שעושה בן אדם ביום, הוא לא יודע מה יכול להציל את עצמו או את זה שעומד מולו כמו שיחת חברים שלו. מאיפה זה בא? אומר רבי נחמן, מאהבת חינם שיש לעם ישראל אחד כלפי השני. הליקוטי מוהר"ן מביא שבעקבות שנאת חינם נחרב הבית, ובגלל ששנאת חינם מתמשכת, לא ייבנה בית שלישי. עד שלא נרבה אהבת חינם בינינו. אומר רבי נחמן, ולא מציתי בשום מקום בתורה אהבת חינם יתר על אהבת חינם שיש בין חברים. מה זה אהבת חינם? זה אני אוהב אותך, אתה אוהב אותי. אני תומך בך, אתה תומך בי. אני מקשיב לך, אתה מקשיב לי. זה אהבת חינם. לצערי, אבישי, כמה יש אנשים היום שיש ביניהם אהבת חינם? בודדים. בודדים מאוד. אומר רבי נחמן, ואותם אלה שאוהבי חינם, תמצא בהם שיש בהם אהבת חברים. מה צדיק? תמצא בהם שיש בהם אהבת חברים. שאהבת חברים היא זו שמובילה את האדם לאהבת חינם. שרוב כל הצרות בעולם היו לא מתקיימות לולא האדם היה מאזין ומחייך לחברו. מה, איך כתוב? גדול המלבין שיניו ממשקהו חלב. איך אומר משלי? דאגה בלב איש יסכנה. אומר שלמה המלך בחוכמה שלו, אומרת הגמרא, אומרת אם אתה רוצה להוציא דאגה מהלב, תמצא חבר טוב. אם אתה רוצה להתפטר מאיזה רעה חולה שיש לך, תמצא חבר טוב. אתה רוצה שהדאגה מהלב תצא לך, דאגה בלב איש. יש לך דאגה בלב? יסכנה. אתה יודע היום בחוץ איך אנשים אומרים, אני רוצה לפרוק. כמה פעמים אתם שומעים את זה? מנשים בעיקר, כן? ויש לא תטעו, זה לא רק בין אנשים. רוב היום העולם, פעם זה היה לכל אחד היה רואה חשבון, לכל אחד היה עורך דין, היום לכל אחד יש פסיכולוג.
מה עושה הפסיכולוג? יושב ושומע. מה העבודה של הפסיכולוג? הוא יושב ומקשיב לך, מתוך שעה שאתה אצלו, 59 דקות אתה מדבר, הוא רק עושה לך עם הראש, כן, כן. אני מבין אותך, הוא אומר לך. אני שומע. כן, כן, אני מקשיב. אתה צודק. הצדק איתך. אתה משאיר, תוציא. אתה מוציא. ומה אומר לך בסוף? איך אתה מרגיש? אתה אומר לו, הקלה. הוא לא עשה הרבה. אבל הוא עשה מה שירח ברבי נחמן אומר שזה הכי קשה. לשבת ולהקשיב. מתי אדם פותר חצי מהבעיות שלו? שיש מי שמקשיב לבעיות שלו. מתי אדם פותר את החצי השני? מתי שהוא גם מגיב לו ונותן לו עצה או חיבוק או חום או תמיכה. הבעיות שלו נפטרות. אומר שלמה המלך, דאגה בלב איש. יסחנה. אתה רוצה לפתור את הבעיות שלך, את הדאגות שלך להוציא? תמצא מישהו שיקשיב לך. תמצא מישהו שיש לו סבלנות איתך. תמצא מישהו שיעזין לך. מישהו שיקלוט את מה שאתה אומר. יבין את מה שאתה אומר. ידע לחבק אותך. ידע לענות לך. וגם לייעץ לך על מה שאמרת לו. אומר רבי נחמן, אם הייתם יודעים כמה אפשר לפתור בעיות אחד לשני, על ידי הקשבה והבנה, אכלה, תמיכה, הייתם הופכים אותה לעבודה, ויש הפכו אותה לעבודה, אבירן. היום בן אדם זה עבודה שלו. יש כאלה 100 שקל, יש כאלה 750 שקל. לשעה שהוא יושב, מדבר ואתה מקשיב. הוא הפך את זה לעבודה. הוא נותן לך כלים, נותן לך קצת עצות, אבל הרבה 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 מה שהוא עושה הוא מקשיב לך לבעיות שלך. אומר רבי נחמן, רוב הבעיות איך פותרים אותם? שיחת חברים. בא לי איזה בחורה מסכנה, איזה חיים היא עברה, 32 שנה, 33 שנה לכדור, לא עברה יום אחד טוב. לא עברה יום אחד של מרגוע, יום אחד של שלוות הנפש. אומרת לי, הרב, אתה לא מאמין, אני הכרתי מישהי במכללה שאני לומדת בה. חוזרת בתשובה. הכרתי מישהי שאני, מה זה חברה איתה? אתה לא מבין, הרב. כל כך התחברנו שכל הבעיות שהיה לי 32 שנה, שפכתי לה. אמרתי לה, ומה היא עשתה? היא אמרת, יקשיב עלי. אמרתי לה, והיא אמרת, היא פתרה לי את כל הבעיות. מה היא, איזה עצה היא נתנה לך? שום דבר, הרב. היא אמרה לי, אני איתך. אלוקים אוהב אותך. מה, זה מה שעברת? שיהיו איזה חזקה את. אני מקנה בך. מה, זה מה שעשו לך? איזה רשאים הם. לא מגיע לך, את ילדה כזאת טובה. היא אומרת, הרב, יום, יומיים, שעה, שעתיים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. אני הגעתי למסקנה שסוף סוף אני שווה את הכי טוב בעולם. היה לי דימוי עצמי נמוך. אני הייתי בטוחה שאני מכוערת, שאני לא יפה, שאני כישלון, שהחיים שלי נחס. אומרת הרב, אתה יודע מה שינה לי את החיים בגיל 32, אבירן? זאת מישהי פשוטה, חילוניה, גמורה, עברה חיים לא פחות שובשים ממני. אבל היא הייתה שם לשמוע אותי. היא הקשיבה לי. היא תמכה בי. היא אמרה לי, איזה חזקה אני, אחרת לא הייתה סורי, נתנה לי כוחות על. והיום אני, בזכות מה? בזכות מה שהיא עשתה לי, החברה שלי. אומר רבי נחמן, אם היינו יודעים מה שווה שיחת חברים, היינו מתעסקים כל יום בלהקשיב ולהאזין לעמנו, לחברנו. לפעמים אתה נמצא בשבר, שאולי אתה עברת אותו, או באיזה משבר, שהוא חס ושלום הולך להיות לפניך ואתה לא יודע אותו. ובא לך חבר ומספר לך ואתה מקשיב לו. ואתה מקשיב לו ואתה מאזין לו. ובזה שאתה מקשיב לו ומאזין אותו, אתה מאזן אותו. אתה נותן לו כוח. אתה מוציא ממנו את הרעלים. אתם יודעים, במדע, ברפואה, אלי, ידוע שאדם עושה ספורט, הוא מזיע, אז הוא גם שורף שומנים, והוא גם מוציא רעלים מהגוף. יש נקבוביות, נקודות בגוף, שזה יוצא ממך הזיעה, ואתה עושה ספורט, אתה מוציא רעלים מהגוף, אתה פולט.
הרי שאדם הולך לשירותים, מה הוא עושה? הוא פולט את הרעלים. הוא פולט חומרים מהגוף שהם כבר לא צריכים להיות בגוף. ושאדם הולך עכשיו לעשות ספורט, הוא שורף את השומנים שבגוף. אז יוצא שכל הפליטה של האדם, בין בשירותים, בין קטנים, בין גדולים, בין הזיעה שהוא מפריש, יוצא שהוא פולט רעלים. אומר, זה הגוף, אומר רבי נחמן. אומר, ומה עם הנפש? שחולי הנפש גרוע מחולי הגוף. האדם שעובר רגל, הוא יכול עדיין לשמוח. אבל יש אנשים שלמים, אומר רבי נחמן, שלמים אווירן, שלמים. ושבורים בנפש. אומר, גם השלמות שלהם בגוף הם שבורים. אם אתה מוצא איזה חבר, אתה עובר איזה משבר, ואתה יש לך איזה שאלה, אתה יודע את התשובה, אווירן, אתה יודע את התשובה. אבישי, אתה יודע את התשובה. אבל הוא שם בשביל להגיד לך אותה עוד פעם. ואתה ידעת את התשובה. אתה יודע שזה נכון לעשות את זה. זה הכי טוב בשבילי. אומר רבי נחמן, אבל מה קרה? מה קרה שהחלטת לעשות את זה? הוא אומר, היה לך חבר שם שחידד לך את, את הדרכון שלך. הוא הקשיב לך לצורך שלך. יש לי בחור, 14-15 שנה נשוי באושר. איזה מישהי סיבבה לו את הקופסה, סיבבה לו את הקופסה. עובד איתה באיזו אותה עבודה, סיבבה לו את המוח. שיבשה לו את המוח. הוא מחזיק את זה חודש, חודשיים, מחזיק את זה, לא מספר. יום אחד הוא החליט לספר לי. אמר לי, רבינו, אני חייב לספר לך משהו. יש לי איזה מישהי שיבשה לי את המוח, הרב. ואני אוהב את אשתי, ויש לי אישה טובה ויפה, וילדים, ובניתי בית, ואני 15 שנה נשוי. ואני, הרב, אני, אתה לא יודע, הכל טוב, הכל טוב, לא יודע. נכנסה הזאת לך, שיבשה לי את המוח. אני ישר באותו רגע, התחלתי איתו ככה, טק, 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 טק. אמרתי לו, מה זה ייתן לך? מה זה ייתן לך? מה, יש לך אישה טובה? מילא היית אומר, אישה רעה? מילא היית אומר, רע לך, אתה כבר בא לך למות, לא יודע. מילא היית אומר, אתה לא יודע, יש לך אישה טובה. תעצור את זה. לאן זה הוביל? בוא אני אגיד לך, מה אנשים כבר, מה אנשים עברו לפניך, לאן הגיעו? מה אתה צריך את זה? עשינו שיחת חברים של 4 דקות. עוד שיחה ועוד שיחה, ואני מאמין שעוד שיחה ועוד שיחה, הוא יתפקח, הוא יבין. אמרתי לו, תחסום אותה, תעיף אותה, לא שווה שום מיליונים שתעשה איתה, ותאבד את הבית ואת הילדים שלך. ואני מאמין שעוד שיחה ועוד שיחה ועוד שיחה, ויום אחד הוא יגיד לעצמו, בואי נה, איפה הייתי? מה עשיתי? מה אני מפגר? איך הוא הגיע לזה? שיחת חברים. אדם יכול למנוע מעצמו לעשות הטעות הכי גדולה, בזמן שיש לו חברים סביבו שיודעים לכוון אותו נכון. יודעים להציל אותו בזמן. אתם יודעים כמה אנשים היו רגע לפני לתלות את עצמם, לתלות אהרון? לתלות. הרב כהן, לתלות עצמם, לתלות עצמם. אומר לי, הרב, אני לא... חבר התקשר אליי בדקה 90, אמר לי, איפה אתה? אני רוצה להיפגש איתך. שיחה שישבנו שעה, שעתיים ביחד, סייבה לי את המוח, היום אני אומר תודה רבה הקדוש ברוך הוא שאני חי. יש לי רצון לחיות. אומרת התורה, גדול המלבין שיניו ומשקה הוא חלב. אתה יכול להביא לאדם חלב, הוא ישתה, אחרי דקה הוא יקיא אותו. הוא ילך לשירותים, יוציא אותו. עדיין יבוא לו למות. מה תעשה לו? שים לו לבן בשיניים, תחייך לו. אתם לא יודעים מה זה שיחה של חברים. למה אומרת התורה, עשה לך רב וקנה לך חבר? שאם הרב שלך יכול להיות חבר שלך, אתה זכית, אומר רבי נחמן, בכל הזכויות שיש בתורה. לא צריך מפעל הפיס. אם אתה יכול לבוא לדבר עם הרב שלך כמו חבר, זכית. אם אתה יכול לבוא לספר לו על המשבר שאתה עובר, הוא יכול לחבק אותך, לטף אותך, לתת לך עצה, להקשיב לך, זכית. פעמים עוברים לנו מחשבות לא טובות. וזה מביא אותנו לדיבורים לא טובים. שיחת חברים יכולה להביא אותך למחשבה טובה, לדיבור טוב. איך מגיעה המחשבה הטובה? איך היא משתנה מרעה לטובה? דיבורים טובים.
אתם לא יודעים כמה זה חשוב. יש לכם דאגה בלב? דאגה בלב איש? יסכנה. אני אומר להרבה אנשים, היום זה לא בושה ללכת לפסיכולוג. היום זה לא בושה ללכת למטפל רגשי. היום זה לא בושה. היום זה צורך, לצערי אני אומר את זה. אני פעם הייתי בדבר הזה, אנטי שבאנטי. ואני רואה את הדור שלנו, אני רואה את פני התמונה שלנו היום, אנשים נשברים. אנשים לבד עם עצמם. אנשים מרגישים בודדים. היום אח מצער אח, אח רומס אח, אח מוחק אח. אתה רואה את האח שבור, בא לו למות, היום כל מילה שנייה זה בא לי להראות. מה יעשה אותו אחד? אומר שלמה המלך, דאגה בלב איש, יש לך דאגה בלב? יסכן, לך דבר עם מישהו. לך תמצא לך חבר טוב. לך תמצא איזה חבר. שאתה יודע שהוא חבר שלך, הוא חובר אליך. הוא בשעת צרה יקשיב לך, זה מספיק. והיום לא עלינו, לא עלינו, יש הורים, הורים. הורים, גומרים את הנפש לילדים. הורים שוברים את הנפש לילדים. הורים מתעללים בילדים שלהם. משפילים אותם, וזים אותם. מוחקים אותם. גומרים אותם. אתה רואה את הילד, יכול להיות ילד בן 30, 40. זה עדיין ילד שיש לו, זה עדיין, לא, איך אומרת הגמרא? האבא ואמא אין לזה גיל, אבא ואמא תמיד יהיה ילד שלהם, לכל גיל. אתה לוקח כזה ילד, אבישי, אתה תופס אותו. אתה שומע את הכאב שלו, אתה מציל אותו. אתה נותן לו חיבוק, הצלת אותו. תראו את הדור שלנו, כמה אנשים שבורים. שיחה אחת. אומר רבי נחמן, היה נוהג רבי נחמן, לעשות שיחת חברים בכל יום ויום. כל יום עלו שיחת חברים. היה קורא לתלמידיו חבריו, שהם היו חוברים אליו לכאב נפשו. היה מדבר עם התלמידים שלו כמו חברים. ובזה שהם היו מדברים איתו, היה הופך אותם לחברים. אתה רואה בן אדם שבור. אין לך סכום לעזור לו שהוא צריך. אבל אתה יכול להיות שם בשבילו. אתה יכול לתת לו עצה טובה, לדבר איתו, לחזק אותו. להגיד לו, פלוני, הייתי במצב כמו שלך. יותר גרוע. מכיר אנשים שהיו במצב על הפנים. והם חזרו לעצמם, זמן. תחזק אותו, שב איתו. תן בו אמונה. תן לו כוח. תן לו להבין, אתה לא לבד, אני פה איתך. מי פונה לך? שיפנה עליי, תגיד לו. מה אני פה בשבילך? עצם זה שאתה נתת לו את הכוח, אתה הצלת אותו. מי אתה יודע מחר איזה בשורה טובה הוא יקבל? אבל בעצם זה שהצלת אותו להגיע למחר, הצלת אותו גם למחר שלו. כי אם לא היית מציל אותו עוד יום אחד, הוא לא היה קיים לבשורה הטובה מחר. מה השאיר אותו עוד יום, עוד יומיים בכדור? שיחת חברים שעשית לו. ברגעים הכי קשים של האדם. אם יש משהו שרבי נחמן אומר שהוא הכי צריך בעולם, שיחת חברים. תהיה שם בשבילו. למה אתה בלי מצב רוח? בוא, אני פה בשבילך. למה אתה עצוב? מה קרה? אל תצא עליו. אל תוכיח אותו. אל תשבור אותו עוד יותר. אתה רואה אותו עצוב? מי פגע בך? הוא לא צודק. לא מגיע לך. כזה טוב כמוך. אין נשמה טובה כמוך. אני פה בשבילך. ראית אותו נרגע? תנסה עכשיו לפתור לו. אבל קודם כל תפתור אותו מהכאב שלו. זה השיחת חברים. זה השיחה הכי גבוהה בכדור. זה הדיבור הכי גבוה בכדור. זה משנה את פני התמונה כולה. בא לי ילדה בת 18, דימוי עצמי נמוך. אני שמנה, אף אחד לא ירצה אותי, אני דבא,
אני קציצה. שמות של אטליז. אני הרגשתי בחנות בשר. מה זה, תקשיבי, נשמה, תאורה, איפה אבא שלך? אני מבקש שתביא אותו אליי לשיעור. לא, הוא לא יבוא, הוא לא קשור לדעת. תגידי לו שאם אכפת לו מהבת שלו, אני רוצה שיחה איתו. וואלה, להפתעתי, לא עבר 5-6 ימים, עיר שהוא לא גר בה הגיע עד לשם. אמרתי לו, צדיק שלי, יש לי שיחה איתך בצד, אפשר? אמר לי, כן. אמרתי לו, אתה אוהב את הילדה שלך? אמר לי, מאוד. אם לא הייתי אוהב אותה, לא הייתי בא היום. תכפת לך ממנה? אמר לי, ברור. מה קרה? יש מה שהיא אמרה לך שאני לא יודע? אמרתי לו, כן, יש מה שהיא אמרה לי שאולי אתה לא יודע, או שאתה יודע ולא שמת לב. אומר, אתה יודע? אני אומר לו, אתה יודע שיש לה דימוי עצמי נמוך? מה זאת אומרת? אומר, אתה יודע שהיא חושבת שהיא מכוערת? אומר לי, לא, מה? היא שמנה? אומר, לא, מה? אתה יודע שהיא חושבת שהיא שמנה, מכוערת, נחסית, לא זה? אתה יודע את זה? אומר, אני יודע את זה. מה אתה עושה עם זה? אומר לי, אני שומע, אני יום האוויר. אמרתי לו, עצם זה שאתה מעביר ואתה לא עונה לה, אתה מסכים איתה. מה אני צריך לעשות? אמרתי לו, לצאת איתה, לדבר איתה, לעשות את הסיור הליכה, להחמיא לה כל 5 דקות כמה היא יפה, כמה כל גבר שיעבור ירצה אותה. אין כמוה, שחכמה היא, הלוואי על כל גבר כזו אישה. אמרתי לו, תעשה את זה? היא תגיע למחוזות שלא חלמת עליהם. יבוא איזה ערבי, יגיד לה, איזה יפה את, וואללה, כן יפה כמוך בעולם, לקח לך את הילדה, גמר לך אותה. הרי אלה, המחבלים עם מחשימה, איך תופסים את הבנות שלנו? הן לוקחות בנות עם דימוי עצמי נמוך. הן לוקחות בנות שאף פעם לא קיבלו חום ואהבה, יחס, שהן שוות משהו. מה הם עשו להם? וואללה, את הכי שווה. את הכי יפה. וואללה, וואללה, אינשאללה, השם ייקח אותו היום, אמן. ואתה רואה את הילדה הזאת תוך שבוע, שבועיים מגיעה לגור בכפר. אה? ככה זה. ילדה שיש לה דימוי עצמי גבוה? ילדה שיש לה ביטחון עצמי? וואלה, יבוא לא יודע מי. תגידו, נשמה, כמוך יש לי 5,000. זוז. ועוד אתה, יא גוי שכמוך. בשרך בשר של חמורים. זוז, זוז. זוז, יא מחבל, השם ייקח אותך. זוז. איך עלה את הכוח את זה? יודעת אני יפה, אני שווה משהו, אני קדושה, אני תאורה, אני כל העולם אוהב אותי, מחמיא לי, יש לי דימוי עצמי גבוה. אתם יודעים כמה אדם צריך לעבוד על הדימוי העצמי שלו? תראו בספר על אשור, פרק ראשון, חלק ראשון בספר. כמה על אשור, הרב וולבה מדבר על זה, אדם שאין לו ידיעה מה הוא שווה, זה לא גאווה מה אני שווה. תראו ספר מסילת ישרים. בקוביה הראשונה אומר, חייב אדם לא לרמות עצמו. אסור שירמה את עצמו. ויגיד, אני לא שווה כלום, אני לא שווה כלום, אני לא... לא, בתוך תורכת אדם, מה אתה שווה? אבל כל מה שזה אתה, זה הכל ממנו. אדם חייב לדבר עם עצמו. אדם חייב לדבר עם מי שאוהב אותו. שידע להרים לו. שידע להחמיא לו. שידע לשים אותו במקום הראוי שלו. הרבה אנשים נמצאים בשאול תחתיות, למה? כי הוא בטוח שלשם הוא שייך. אבל שבא חבר ומרים אותו, ומסביר לו, אתה לא שייך לשם. אתה בדרגה הרבה יותר גבוה. אתה ראוי להרבה יותר. מגיע לך יותר. אתה לא יודע מה אתה שווה חבל. אתה יודע מה אתה עושה לו? מה ש-1,500 רבנים, חברים, הורים לא יעשו בשיחת חברים אחת. אומר רבי נחמן, כל נפש האדם זה שיח. ונתתי בו רוח, רוח חיה. כשאתה מדבר, מה יוצא מהפה שלך? מה יוצא מהפה, אוויר? מה יוצא מהפה? רוח. אתה רוצה לתת לבן אדם אוויר?
שיחזור לנשום, נתתי בו רוח, רוח חיה. איך נותנים בו? שיחה, תדבר איתו. השיחה שאתה מוציא מהפה רוח, אתה מכניס בו רוח לבן אדם. לפעמים אתה יושב באוטו, אתה קצת מדוכדך, אתה קצת ככה, אתה אומר לעצמך, מה, עשיתי נכון, לא עשיתי נכון, פעלתי נכון, לא פעלתי נכון, ומקליט לך איזה חבר טוב, מקליט לך הודעה, אני גאה בך, אני שמח שאמרת את זה, לא הרבה יכלו להגיד את זה, אין עוד איזה, ופתאום בשלוש דקות הקלטה הוא מכניס לך איזשהו, אך, תודה על ההקלטה הזאת, עכשיו אני מרגיש שלם עם עצמי. עכשיו אני מרגיש טוב. למה החבר הזה הרים לי? החבר הזה הבין אותי. החבר הזה מקבל אותי. החבר הזה מעריך אותי. ושיש לי חבר כזה, יש אותי. אתם לא יודעים מה זה שיחת חברים עם רבי נחמן. מה יכולה לעשות שיחת חברים בין שני חברים? היום לצערי בנות נפגשות בבתי קפה, יושבות מדברות על ההוא ועל האי, וראית את ההוא וראית את האי, שמעת על ההוא, שמעת על האי, שמעת על האי והוא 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 והיא. אומר רבי נחמן, זו שיחה מקולקלת, זו שיחה שלמה של עשית רחה של לשון הרע גמור. ורבי נחמן, הוא רוצה להיות חברה אמיתית? תעשי שיחת חברים. קחי חברה של דת שקשה לה. או שעובר עליה משהו. תבואי אליה. תזמיני אותה אלייך. תקבעי איתה באיזה מקום. שבי איתה באיזה פארק, באיזה יער. תלכי איתה לאיזה שדה. חיים, מה יש לך? מה עובר עליך את ככה עם פרצוף זיו? מה קרה לך? מה אני אלך פרצוף של נפט? מה יש לך? אני פה, ספרי לי. חברה אמיתית, אבירן? שואבת מידע? לא בשביל לחלך. בשביל להוציא ממנה. איך אומר רבי נחמן? אומר רבי נחמן, את מי שהקדוש ברוך הוא אוהב, זה את מי שמנקה לכלוכים מבן האדם. ואיך הוא עושה את זה? הוא רק מעביר עליהם את המטטה. תראה, היום בן אדם לוקח מטטה, הוא מנקה את הלכלוך. על מי נשאר הלכלוך? על המטטה. אתה לוקח את המטטה, אתה מנער אותו, אתה מוריד את הלכלוך ממנו, הוא חוזר להיות נקי. אבל אל תשכח שהוא ניקה את מי שהיה מלוכלך. איך הוא עשה את זה? עבר עליו. הוא עבר עליו. מה זה שיחת חברים? זה אני בא אליך, להעביר עליך אותי, לנקות אותך מהלכלוך שיש בך. אני אומר לך, תוציא. תוציא. כשאתה מוציא אתה נקי. אחר כך אני קצת קשה לי. אבל אני יודע, גם אני יש לי איפה להוציא. תראה, אנשים חושבים, זה לא עוד שיעור. זה השיעור של החיים. ומי שיש לו פה חבר כזה יודע כמה זה חשוב בחיים. שיש לך למי לפתוח, אצל מי להתנקות. שאתה יכול להגיד לו את הדברים הכי בזויים שלך, הכי עזויים שלך, הכי מלוכלכים שלך, ועצם זה שהוא שמע אותך, הוא הוציא אותך מהלכלוך שלך. הוא ניקה אותך. יש לי בחורה בא לשיעורים שלי, מסכנה, היא לא יודעת מה לעשות. היא אומרת, אני אוהבת אותה, היא הולכת עם גבר, היא נשואה. מה זה הולכת? היא אומרת, הולכת עם גבר. ואני, מה את עושה? אומרת, ואני מדברת אליה צדיקה, טובה, ואת נשמה, ואת לב של... והיא אומרת, הרב, מה לעשות? לא יודע, לא עוזר. אמרתי, להמשיך לשמוע אותה. לא לצאת עליה, לא לבזות אותה, לא להוכיח אותה, רק להגיד לה שמה שאת עושה, את יודעת שזה אבון פלילי חמור, וזה יפגע בילדים שלך וחבל עלייך, ואני אוהבת אותך, ואת כזאת טובה, וזה לא מתאים לך. זה לא את. לא יודעת איך הגעת לזה. אם היו אומרים לי שאת כזו, אני יודעת שאת תאורה, שאת נקייה, שהאבון הזה לא קשור אלייך. משהו נכנס בך ו... תפרי איתה. אל תציע עליה. תקשיבי לה. אם תציע עליה, את תאבדי אותה, היא תמשיך את העבירה הזו. היא לא תספר לאף אחד, היא תדרדר, היא תתפרק, היא תפרק. תקשיבי לי. תהי שם אוזן, אוזן.
התגובות היחידות, חיים, זה לא מתאים לך. איך זה לא ראוי לך? תחשבי שהיית שומעת על אחרת עושה את זה, היו עושים את זה לאח שלך, איך היית כפרה עליך? רק ככה! מה אתם חושבים? זה לא עזר? 4 חודשים היא עשתה את הכל. עכשיו השאלה היחידה שנשארה שהפנינו אותה לרב ציון בוארון, זה האם לחברה שלה מותר להישאר עם בעלה, זהו. אבל היא לא הולכת יותר. מצטערת, בוכה, אומרת, אני לא ממינה מה עשיתי, מה עשיתי, איך יכולתי? באמת זה לא הייתי אני. איך הגיעה למצב שהיא עזבה את העבירה? שהיא מתחרטת עליה? הייתה לה חברה ששמעה אותה. הייתה לה חברה שהזינה לה. שלא תמכה בעבירה שלה. תמכה בה והסבירה לה את האבון החמור של מה שהיא עושה. היום בן אדם בא לחבר שלו, נפלתי בברית. יא קליפה. אלא אתה קליפה. ידעתי תמיד שאתה סתרה אחרי, ידעתי שאתה קליפה. ידעתי שיש לך ניצוץ ישו, ידעתי, ידעתי, ידעתי. אין, ואני אמרתי לעצמי אלף פעם, מה אני עושה איתך, מה אני ואתה קשורים, איפה אני, איפה אתה? אתה גמרת אותו. אתה שברת אותו. אתה בטח לא חבר שלו. אתה החרב שלו. חבר אמיתי, מה עושה רבנו? מה עושה חבר אמיתי? מה, חיים שלי, אני יודע, זה קשה, מה, אתה חושב שאני, אין לי יצר הרע? מה, אני לא נופל? מה, לא קשה לי? מה אתה חושב? גדול העולם נפלו. בוא אני אראה לך רבי עקיבא, רבי מאיר, בוא אני אראה לך גדול העולם. נפלו, מעדו, חטו, בוא אני אראה לך מדרש שעשו לספר אותו ברבים על רבי מאיר, בוא, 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 בוא. אתה פותח במדרש של רבי מאיר, שלא מספרים אותו ברבים. מי אתה ליד רבי מאיר? בוא תראה רבי מאיר נפל. ומי זה רבי מאיר? גדול הגדולי עולם. קום! מה אתה נשבר? אז מה אם נפלת? אתה עדיין חי, השם רוצה אותך. מה באמת? ברור! וואלה, חיזקת אותי, תודה. אתה לא כועס עליי, אני כעס עליך. בורא העולם רוצה אותך, אני למה, אתה משוגע, אתה אומר. גם אם הוא נופל מחר, הוא יודע, הוא יקום. מה, איך? שיחת חברים. יש לך חבר, אבירן. יש לך חבר שיודע לשמוע אותך, יודע להקשיב לך, מאזין לך. האזינו, אומר השם. למה האזינו? האזינו, תקשיבו. כמה זה חשוב להקשיב. זה יכול להיות הבן שלך, זה יכול להיות הבת שלך, זה יכול להיות החבר שלך, התלמיד שלך, אחותך. זה יכול להיות מי שלא יהיה. אין כמו בן אדם שיודע לשאוב ממך את, את, את הרע שלך. יודע להוציא ממך את הרעלים שלך. כשאדם בא לבית חולים, שיקור, גמור, מה שוטפים לו את הקיבה שם, מכניסים לו מלח, למה? כדי שיוציא ממנו את כל הרע שהוא יכניס לגוף. לא נותנים לו לא תרופה, לא טיפולים. דבר אחד עושים איתו. שואבים ממנו את הרעלים שהוא הכניס. מוציאים ממנו את הרע שהוא הכניס לעצמו. כשחבר בא לדבר עם חבר, והוא אומר לו, יש לי מחשבות לא טובות. מה אוטומט הוא צריך לעשות לו? לשים לו מחשבות טובות. לא הולך לי פה, לא הולך לשם. אבל יש לך ילדים? כן. יש כאלה שאין להם. שמע, אבל אתה יודע, ראית מה היה זה וזה, אבל... אבל יש לך את זה וזה? כן. ואת זה יש לך? כן. אתה יודע לזה אין לו? תראה מה יש לך. נו, אז מה אם איזה נכשלת? כל התורה זה לומדים מנכשלים. כל התורה, למה יש תורה? ללמוד מהנכשלים. שאלת השאלה הזאת באדם. ממי לומדים? מהמצליחים או מהנכשלים? מהנכשלים. כי זה שהצליח ותלמד ממנו, לא בטוח שתצליח כמו. אבל זה שנכשל, אתה תלמד ממנו, יכול להיחשל. ועצם זה שלא תיחשל יותר, זה הצלחה. אתה בא לבן אדם, אז הוא, אתה רואה, יש לי מחשבות לא טובות, וככה וככה, אתה פרנואיד, גם אני חשבתי ככה, גם אני זה לא, זה לא, זה סתם, זה... מה אתה מחליף לו את המחשבה הרעה למחשבה טובה? ואז פתאום הדיבור שלו הופך להיות מדיבור רע לדיבור טוב. איך עשית את זה? שיחת חברים. מחשבות טובות,
דיבורים טובים. אדם צריך להכניס את עצמו מחשבות טובות ודיבורים טובים. שיש מחשבה טובה, באים דיבורים טובים. ושיש דיבורים טובים, באה מחשבה טובה. אומר רבי נחמן, בליקוטי מוהר"ן למד דלת. או שתעשה את זה עם הקדוש ברוך הוא, או שתעשה את זה עם בני אדם. וטוב שתעשה את זה עם שניהם. תשיח עם הקדוש ברוך הוא. לכן מי שרוצה לעשות את השיחה הכי כיפית בעולם, ייקח את החבר הכי טוב שלו, את החברה הכי טובה שלה, ייקח אותם ליער. ייקח אותם מקום שיש שיחים. למה השיחים נקראים שיחים? מלשון שיח. שמדברים ושחים שיחה במקום שיש שיחים, זה השיח הכי טהור שיש לאלוקים. הדיבורים שיש ביער, אין דיבורים כאלה בשום מקום בעולם. איפה שיש יער, שיחים, זה השיח הכי טוב שיש בעולם. אתה הולך לבד דבר, אתה מרגיש את הקדוש ברוך הוא. אתה לוקח חבר, דבר, יושב על ספסל, קוסטג. יושב, קח אותו שמואל הנביא. עשה שמואל הנביא, תראה איזה יופי יש שם. איזה עולם, זה עולם שלם. אתה הולך, לוקח חבר, יושב על הספסל שם, קוסטה. הוא פותח לך, אתה פותח לו. הוא מדבר איתך, אתה מדבר איתו. אתה יוצא משם, אחרי שבאת עם 2% בסוללה, אתה בא עם 120%. אתם לא מאמינים, זה... אומר רבי נחמן, זה תרופת פלא. מה התרופת פלא? שיחת חברים. גבר ואישה, איך הם פותרים את רוב הבעיות? שיחה. אישה חכמה אמרת לבעלה, אתה לא מדבר איתי? לא. אני רוצה לדבר איתך. אין על מה לדבר. אבל זה חשוב לי. גם לי היה חשוב הרבה דברים. טוב, אני רוצה לדבר איתך. אין לי כוח. אני נשבעת שאני אעשה את זה קצר וענייני. ואז היא מביאה לו חיים שלי. גם אם טעיתי, זה לא דרך. אני אוהבת אותך. תראה לי בי מינוסים, פגמים, אני אתקן למענך. שוחח? אתה אומר זה חלומות באספמי, אה? אין דברים כאלה, אתה אומר, אה? יש, יש, קוש, קוש, יש. מתחילה לפתוח את השיחה. איך היא עושה את זה? כמו חברה. לא יוצאת עליו. תה, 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 תה. למה זה נקרא תה, תה, תה? זה תה, תה. לא, היא אומרת לך, איפה אני? מה אני? אני מלמה זה. כפרה עליך, אוהבת אותך. לקחת אותו. והוא פתאום נפתח לשיחה איתה. והשיחה פותרת הכל. למה? דאגה בלב איש? יסחנה. דעו לכם ששיחה טובה פותרת הרבה דברים. כמעט הכל. אתה כועס על השותף שלך. איך פותרים את זה? שיחה טובה. אתה כועס על אחיך. איך פותרים את זה? אבישי, שיחה טובה. הרי חיים שלי, אתה כועס? אתה כועס אפילו על עצמך. איך פותרים את זה? קח לך חבר שיחה טובה. אחי, אני כועס על עצמי. התנהגתי לא בסדר היום. ככה וככה עשיתי. אתם לא מבינים איזה תרופה לנפש. אומר רבי נחמן, התרופה הכי טובה בעולם. שיחה. מאיפה מגיעים כל התרופות בעולם, אתם יודעים? מהשיחים, מהעלים. זה התרופה הכי טובה, נכון? אומר רבי נחמן בעלים לתרופה. אומרים רבותינו, דע לך, כל התרופות מגיעים מהעלים והשיחים. והתרופה הכי טובה זה ללכת לשיחים, לא לעשן אותם, לדבר שם. עם הקדוש ברוך הוא. ואם קשה לך עם הקדוש ברוך הוא, כך חבר שישמע אותך. זה העלים הכי טובים. ואדם חושב עכשיו הוא יעשן איזה פייסלון. ייקח איזה שחטה, ירביץ איזה שתי שאיבות. זהו, פתרת בעיות. אתה לא פתרת שום בעיה. זה כוח המדמה, זה דמיון. עלים לא מעשנים, אומר רבי נחמן. עלים הולכים מדברים אצלהם.
עלים הולכים מדברים שם. אני על בשרי אומר לכם, המקומות שהכי הרגיעו אותי בחיים זה היערות, זה הנחלים, זה אגמים. הייתי הולך שעות מדבר. שעות. איזה תרופה זה לנפש. אתם לא יודעים איזה תרופה זה לנפש. זה יכול לפתור אותך מכל התרופות, מכל הסמים, מכל הצרות, מכל הבעיות. שיח הוא שיח. איפה אומר רבי נחמן? איפה שיש שיחים. איפה שיש חברים. לך שב איתם. הוא אומר, וכמה טוב, כמה טוב, הוא אומר, כמה טוב, שלשניים יצטרף עוד אחד. יבוא עוד אחד, שומע את השניים מדברים, וייתן גיבוי לזה שעכשיו פורק. מה, ככה? גם אתה הייתי? בטח שאני איתך. הרמת אותו. אדם במשבר, דבר איתו, תמרים אותו. אדם עובר עבירה, אתה מדבר איתו, אתה מעביר אותו. אתה מעביר אותו מהעבירה חזרה. אתה מעובר, קושי? אתה מרים אותו. כשאחד עוזר בממון, כשאחד עוזר, באיזה חותם לך, והאחד הכי גדול, זה שמחייך אליך. גדול המלבין שיניו, ממשקה או חלב. אומרים רבותינו, כי המלבין שיניו גורם לחברו לחייך. המשקה הוא חלב מרגיע אותו רגעית. הוא קצת היה, זה הבאת לו איזה משהו טוב לשתות. זה עובר. אבל חיוך נשאר. שיחה נשארת. יש לי חברים טובים ברגעים הכי קשים שלי. שפניתי אליהם, בכיתי. קשה לי, מה אני עושה? היו שם בשבילי. הרימו אותי, תמכו בי. בזכותם איפה שאני נמצא היום, אני נמצא. אם לא השיחה הטובה של החמש דקות, עשר דקות, טלפונית. לפעמים זה בוא עכשיו ניפגש. לא בא לי. שום דבר אני בא אליך. לא, אל תבוא, לא בא לי. אני בא. יש אנשים, יש להם נמצאים ברמה כזו, ומראה שחורה, לא בא לראות אף אחד. בא להיות בחדר, סגור, שמיכה. לא רוצה לראות, לא רוצה לצאת. חבר טוב? אני בא, אתה לא בא, מנתק לו. רוצה להיות לבד. מאמר, מהרמה, רוצה להיות לבד. חבר טוב בא אליו. פותח לו את החלונות, מזיז לו את השמיכה, יושב לו למזרום, תקשיב את הקם עכשיו. מה עובר עליך? מה כואב לך? ספר לי. פתאום אתה מוצא את הכי חזק הזה בתוך המידה. אתה מוצא אותו, הבן אדם הכי חלש, בוכה. פתאום בוכה לך על הברכיים. אתה מלטף אותו. אחי, אני פה. חצי שעה, שעה, הבאת לו רוח חדשה. אתה חידשת אותו. רבי נחמן צועק, אבא, תחזק אותי. חדש לי, חדש לי את הנשמה. אומר רבי נחמן, איך הצלחתי? בזכות שסחתי שיח עם חבריי ועם אלוקיי. הוא שמע אותי והם שמעו אותי. הוא היה עונה לי דרכם. חברה שלך בצרה? מה עשי אליה? תגני עליה. כל העולם הפך להיות נגדה? תגני עליה. בסוף היא תגיע ליעד שהיא רצתה להגיע בזכותך. כי הגנת עליה. כי היית שם בשבילה. אתם לא יודעים כמה זה חשוב. אתם לא יודעים כמה שיחה אחת יכולה לשנות עולם שלם. אתה יכול לשנות מחשבות לבן אדם, אהרון. אורי, מחשבות. אתה פתאום הופך לו מחשבות רעות לטובות. פתאום משברון, יש לו עלייה. פתאום מדיכאון, יש לו חשק לחיות. פתאום מעבירה, עושה מצווה. פתאום מתחתית, הוא עולה למעלה. פתאום מהבירה, המיקטה, הוא עולה לאיגרא רמה. איך? שיחת חברים. הבן שלך נמצא בעצבות? תפוס אותו. אני פה, דבר איתי. מי מציק לך?
מה, דבר איתי חופשי. אני עכשיו לא אבא. אני עכשיו איתך חבר. אתה עכשיו מספר לי. אנחנו פותרים את הכל ביחד. ואל תדאג, נמצא פתרון להכל. ספר לי. שפוך. שפוך. תוציא. תוציא! עצם זה שהוא מוציא, הוא כבר פתר חצי מהבעיות. ועצם זה שהוא הוציא הכל ושמעת אותו, אתה תפתר לו את החצי השני. הילד מכלום נהיה הכל. משבור נהיה שלם. מה עשית? שמעת בקולו. אתם לא יודעים לפעמים אוויר על זה שיושב ממנך, משמאלך, מאחוריך. אתה לא יודע מה עובר. אתה יודע מה עובר, אה? אתם לא יודעים מה אנשים עוברים. לדבר, לדבר. מה אומר רבי נחמן? יש שבפיהם ארסו חיים של חבריהם. בפה ארסו את החבר שלו. הלך עם הפה הזה, אלשין עליו, לכלך אותו, לכלך עליו. אמר לו, לא שווה כלום, הוריד מערכו, בפה הזה. אומר, ויש באוזניהם ובפיהם שמילאו חבריהם. יש כאלה שרק שמעו את החבר, וקצת אמרו לו, מילאו אותו. לכן אומר רבי נחמן, כל אדם הוא עולם בפני עצמו. הוא עולם שלם. אתם לא מבינים כמה זה חשוב. כמה אפשר לפתור את כל הבעיות בשיחה. אפילו בהחלטה של חלס לא מתאימים אחד לשני. אפשר לגמור את זה יפה בשיחה טובה. חלס. לא מתאים יותר. שיחה טובה. אתה מתנהג לא יפה. אתה יכול לגמור להתנהג הכי יפה בעולם. אם תצעק עליו, לא יעזור. שמע אותו למה הוא מתנהג ככה. כבר חצי מזה שמעת אותו, פתרת את הבעיה שלו להתנהג ככה. אחר כך גם תסביר לו יפה, פתרת לו את כל הבעיה. איך? שיחת חברים. רב ותלמיד, מורה ותלמיד, אבא ובן, איש ואישה, חבר וחבר, חבר וחברה. רוצה לפתור בעיות? רוצה לעזור לו באמת? רוצה באמת להוציא ממנו את הרעל שיש לו בגוף? שמע אותו, תמוך בו, תבין אותו. גם אם אתה לא כזה, תבין אותו. תן לו תמיכה, תן לו חום, תחבק אותו, אחי, אני איתך. ואחרי שהוא הבין שאתה איתו, עכשיו תשנה לו ותעזור לו. תחייך לו. ככה אפשר לשנות את כולם. אפשר לעזור לכולם. לכן אמרתי, לפעמים זה נראה לך קל. שיחת חברים, מה זה שיחת פשוט? יאללה, נפגשתי איתו. לא, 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 אומר רבי נחמן, נראה לך קל שיחת חברים, אך הדבר הזה קשה מכולם וחשוב מכולם. כמה צריך סבלנות. לפעמים אני עומד עם אנשים בחוץ, אני רק מקשיב להם, מביא, רק מקשיב להם. אורי, אני רק מקשיב להם. אני רק מקשיב להם, רבי יצחק, אני רק מקשיב להם. אני אומר לו, מה, ובאמת, ככה עשו לך? כן, ככה. וככה לקחו לך? כן. תראה איזה חזק אתה, מה אתה נשבע? אתה יודע מה אני עברתי, מה לא עשו לי, מה לא אמרו לי, מה? מה אתה, מי, מה אתה, מה קרה לך? תחיל לספר לו דברים אישיים שלי. אומר לי, מה, באמת? אומר לו, כן. אתה יודע מה אני עברתי? אומר לי, אתה? אומר לו, זה עוד כלום. די, רבנו, אני לא מאמין. מה אתה לא מאמין? אתה עובר דבש, מה קרה לך? אני מקנה בך. בחיית רבנו, כן.
שבע דקות. הוא בא לך שיעור אחרי זה, מה הוא אומר לך? אתה לא מבין מה עשתה לי השיחה איתך. אתה רוצה להגיד לו, אחי, לא יודע מה עשתה לך, לא. לא יודע מה עשיתי לך, לא יודע. מה דיברנו שם? שמעתי אותך, אמרתי לך ארבע מילים, הלכתי הביתה. הוא אומר לך, זו השיחה הכי חשובה שהייתה לי בחיים. אתם לא מבינים כמה זה חשוב. אתם לא מבינים. כל בעיה, שיחה. הרי איך המנהלים בבית ספר שרוצים לזמן את האבא של הילד, מה אומרים? אנחנו רוצים לקבוע פגישה. למה פגישה? מה, אתם רוצים שווארמה? למה הפגישה? מה בא לכם, בקלאווה עם תה? אני לא דרוזי. איזה, למה פגישה? אנחנו צריכים לסוח שיחה לבת. יש לנו שיחה מאוד מאוד חשובה. אנחנו חייבים לבהר את הדברים. צודקת. בשיחה מבארים דברים. בשיחה מגיעים למסקנות. בשיחה רואים מה השורש של הבעיות. בשיחה אפשר לפתור בעיות. לא בעונשים. לא בצרחות. אומר רבי נחמן, בשיחות. בשיחת חברים. לכן הדבר הכי חשוב שיש בין בני זוג, זה שיש ביניהם תקשורת טובה. תקשורת טובה, הכל טוב. גם ברגעים הכי קשים שיש תקשורת טובה, הכל הופך לטובה. אבל שאין תקשורת, נגמר הסיפור. שאין עם מי לדבר, נגמר הסיפור. כל שיח הופך לריב. כל דיבור הופך למקטטה. שזה מגיע לזה, נגמרים החברים. לכן רבותיי, הר גילו, אני לא מבקש מכם הרבה. אתם יכולים להציל את החבר, יכולים להציל אדם זר, יכולים להציל כמעט כל בן אדם, בשיחה אחת טובה. אפילו בחנות, בא לך לחנות. אפרופו, ברמנים. יש לי ברמן אחד שהתחיל להתחזק לחזור בתשובה. תשמע אהרון אהוב שלי. והברמן הזה היה אצלי בשיעור שנקרא רחמנות, רחמים. ברוך השם השתבח שמו לעד, התחיל ממש להתחזק. והוא היה אצלי באיזה שיעור לאחרונה, היה אצלי באיזה שיעור במרכז. אומר לי, הרב, דע לך, קשה לי לעזוב את העבודה של הברמן. אומר לו, מה זה קשה לך לעזוב? אתה חייב לעזוב, קושקוש. אומר לו, דיברנו על זה, רב, אני אעזוב, אבל קשה לי, נהיה לי יותר קשה. תדע מה, אבל פעם רואה שדיברתי איתך, היה לך יותר קל. אומר לי, כן, אבל אתה יודע, אני פתאום רואה בחורות יושבות בבר, שוטות. ופעם, אתה יודע לאן זה היה מגיע, סיפרתי לך, הרב. אמרתי לו, נו, ואומר, והן שוטות, והן בוכות, ואני רואה אותן מצובות. ואני אומר לה, למה את ככה? ואני מקשיב להם, הרב. אומר, אני מקשיב להם. ואני ישר אומר להם, תפסיקי לשתות. די, שם לה כוס מים. ואני מקשיב לה לכאב שלה, נותן לה עצות טובות. בבר אני אומר לה, לכי תשמעי שיעורים של הרב רונן שאולוב. לכי תשמעי שיעורי אמונה. לכי תשמעי שיעורים על צניעות. מה, מה את באה לפה? היא אומר לי, הרב, היא מריחה, אני אמרתי, תגיד לי, אתה משוגע, אתה עובד פה. הוא אומר לה, כן, זה הם האחרונים שלי פה, אני בעצמי מתחזק. אני בעצמי כבר לא יכול להישאר פה. הוא אומר, הרב, אני לא יודע, לעזוב שם או לא, אתה לא יודע כמה אנשים אני שולח לשיעורי תורה, אני מחזק אותם. רציתי להגיד לו, כמעט תישאר שם לשם שמיים, אבל אי אפשר. הוא אומר, הרב, אתה לא יודע כמה אנשים. כמה אנשים. הוא אומר, אני לא עושה כלום, אני רק שומע, נותן להם איזה עצה, שולח אותם לאיזה מקום. שם תמשיכי את הטיפול במה שאת עוברת. אז אני רק שומע. אתם לא מבינים כמה זה חשוב לדבר. אשתו של אבירן הצדיקה פה, איך היה השיעור צדיקה? איך היה? איך היה? התחזקתם קצת?
כן? זה נכון, אה? כמה לפעמים באדם, מה תמיד צריך חבר שיהיה לו, שיודע אני יכול לסמוך עליו. הוא יכול לתת יצא טובה. אבל חברים יראת שמיים, לא, אני במשבר, אני לא יכולה יותר. טוב, בואי, בואי נעוף באוויר, נשכח מהכל. תיקח אותך למקום יותר גרוע, לא. כן, כמובן, הכל פה היה בתנאי שיש בו יראת שמיים. שיש בו יראה. שהוא יכול להוביל אותך למקום טוב. למקום נקודה של שמחה, של אור. לא אור זמני שיפיל אותך עוד יותר. לכן אני אומר, לא משנה באיזה גיל. אחד המצוות הכי גדולות בעולם, אני אומר את זה, אחד הגדולות בעולם. שמו מה אני אומר את זה. יש לנו מצווה בהלכה בשולחן ערוך. יש לנו מצווה גדולה שיש איזו הלכה בשולחן ערוך, והדרת פני זקן. אם אתם יודעים שיש אדם מבוגר שהוא לבד ערירי, בין שאין לו ילדים, בין שיש לו והם לא באים בקר אותו, אין מצווה יותר גדולה מללכת לשבת איתו שעה לשמוע אותו. לאיך חושבו שעה איתו? אתם לא יודעים איזה שמחה אתם תעשו לאדם הזה בלב. אומרת הגמרא, כשם שתינוק לא יכול לבדו, גם זקן לא יכול לבדו. אתה יודע מה זה לשבת עם אדם מבוגר, שערירי אין לו ילדים, או אדם שהילדים לא באים לבקר אותו, או שחלילה חלילה איבד ילדים, או שחלילה עכשיו עובר איזה משבר והוא לבד. אני רוצה להגיד לכם שאין יותר קשה מלהיות לבד. מי שיודע מה זה להיות לבד, זה הכללה הכי גדולה בכדור הזה. אני לא מאחל לאף אחד ממכם להיות לבד בעולם. אנשים לא יודעים מה זה לבד. אדם לבד זה אדם מסכן. אדם לבד זה אדם מומלל. אדם לבד זה אדם הכי מתוסכל. אני לא מאחל לכם להיות לבד. אדם שיכול לא להיות לבד, שלא יהיה לבד שנייה. שלא תשאירו אנשים לבד. שלא תישארו לבד. והלוואי שלא תהיו אף פעם בחיים לבד. אם אתם מכירים מישהו שהוא לבד, לכו תהיו איתו. לכו שבו איתו. לכו תוציאו אותו. לכו. תזמינו אותו לאיזו סעודה טובה. לכו קחו אותו לאיזה מקום יפה, שימו אותו בים. קחו לו כיסא, שימו אותו על הכיסא על החוף. תנו לו לראות את הים. אתם לא יודעים איזה חיות אתם נותנים לבן אדם כזה. אתה יכול לקחת אדם בן 60-70 בודד. שכבר בא לו למות. לקחת לו לאיזה מקום יפה, להושיב אותו, לשבת איתו, לקרוא לו סיפור, לדבר איתו על החיים. אתם לא יודעים, אתם הבאתם לו עוד 10 שנים מתנה לחיות. אתם לא יודעים מה זה. אין לנו מושג מה זה. אין לנו מושג מה זה להיות לבד. שלא נשאיר אנשים לבד. לכן בדור האחרון נקרא חבלי לידה כחבלי משיח. כי היום אנחנו דור של חבלים. יש אחד שזורק חבל לחבר שלו, להציל אותו. ויש אחד שעם החבל תולה את החבר שלו, או גורם לו להתעלות עם הפה שלו. אתה זורק מילה, אתה מבייש בן אדם. אתה גורם לו לתלות את עצמו. ולפעמים אתה בא נותן לו מילה טובה. אתה מונע ממנו להתעלות על חבל. והכל זה שיחת חברים. הכל זה שלא משאירים אותך לבד. אל תשאירו אנשים לבד. אולי זה נראה לכם ככה. קחו את השיחה הזאת שלנו היום לכל החיים. תהיו חברים טובים לאחרים. תדברו עם אנשים. תרימו אנשים. בעיקר תקשיבו להם. בזה פתרתם להם חצי. אפילו הכל. רק על ידי ששמעתם אותם. שהייתם חברים שלהם. שתמכתם בהם. בזה הצלתם אותם. אף אחד פה לא יודע מה השני עובר. תבררו עם הקרובים שלכם. תשאלו, אתה צריך משהו? קשה לך? אני פה. אני אבוא. בוא ניפגש. תענה. תגיב. זה השנייה הכי חשובה בעולם. באותו רגע אולי, הוא תכנן משהו. הוא חשב על משהו. הייתה לו מחשבה רעה. היה לו מחשבות רעות. היה לו דיבורים לא טובים. אתה יכול בהודעה אחת, בהקלטה אחת, בשיחת טלפון אחת, אתה יכול לגרום לו לחיות ולחייך עוד הרבה שנים. תזכרו את זה.
ששואלים אותי מה זה חברות נאמנה. זה מי שמקשיב לחבר שלו ונמצא איתו בשעה צרה. מאזין לו, תומך בו. מרים אותו, מגן עליו. שומר עליו. על זה אומרת הגמרא, שלוחה דרבנן. לקדוש ברוך הוא יש שליחים. מי הם השליחים הנאמנים? חברים טובים. חברים נאמנים. חברים תומכים. שנהיה כאלה. שנתפלל להיות כאלה. שנזכה להיות כאלה. שלא נשאיר אנשים לבד אף פעם. אומרת הגמרא, רשעים טוב להם הלבד. טוב להם, טוב לעולם. אבל בדרך כלל הצדיקים נשארים לבד. אנשים הטובים לפעמים נשארים לבד. תהיו שם איתם. תהיו שם בשבילם. תקשיבו להם. הר גילו, אני מודה לצדיק הזה ממרוקו, למשפחה היקרה, שגם הזמינה דוכן תפילין, וגם הזמין לייב איפה שנקבע. וככה השתבח שמו לעד, היום הייתי אמור להיות ביום חופש, אבל את היום הזה בסופו של דבר העברתי ליום אחר, והרבה הרבה זמן הבטחתי להעביר אנצומי שנעשה שיעור בהר גילו. ואני שמח שאת השיעור הזה, בנושא הזה, עשינו דווקא כאן בגילו היקרה. אני באמת אומר לכם, אני התחזקתי מהשיעור הזה. אני שלמדתי את השיעור הזה, אני התחזקתי מאוד מהשיעור הזה. זה חיזק בי הרבה נקודות. העיר לי הרבה דברים לחיים. אני מקווה שמה שפה דיברנו בשיחת חברים הזו, הערנו לכולם את הנקודה החשובה, להיות חברים אמיתיים. באמת להציל אחד את השני. באמת להקשיב אחד, לא לשפוט. לא, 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 לא לדרוך ולרמוס. אלא להקשיב. אחרי שאתה מקשיב, לבנות. התחזקנו קצת? כן? הר גילו, התחזקנו קצת? השתבח שמו לעד. נשים, התחזקנו קצת? השתבח שמו. קהל קדוש, השיעור הזה גם מוקדש לעילוי נשמת האימא של אופרה היקרה. מה השם שלה שם אמרנו? האימא היקרה של אופרה הצדיקה, שביקשה גם להישאר בעילום שם, אבל בסדר, אף אחד לא יודע על מי מדובר, אבל השיעור לעילוי נשמת האימא שלה. איך? מה השם? תביא לי רגע. השיעור גם לעילוי נשמתה של מונירה בת רזלה. נשמתה של האמא תהיה צורה בצרוח חיים, אמן ואמן. קהל קדוש, אני מודה לכולכם שנמצאים כאן. שבאתם, נשארתם, ישבתם, שמעתם, התחזקתם, ולאלה שתומכים בארגון, בעשייה היומיומית של הארגון הזה, שזה באמת, הארגון הזה זה השיעור על הארגון הזה, מצילים נפשות, שומעים, מקשיבים, מרימים, תומכים, בזכות אנשים כמוכם שתומכים בנו, לתמוך באחרים שאין מי שיתמוך בהם. אנחנו פה יום-יום, שעה-שעה, לעשות, באמת להגדיל תורה ולהדיר לשם שמיים. מי שרוצה להזמין שיעורים, לעשות ולהגדיל תורה ולהדיר, לתמוך בארגון שלנו, יכול לעשות את זה דרך אברהם סבת, רבי אברהם, ב-052-977-1033, בין לתמוך בארגון, בין להחזיק בארגון, בין להזמין שיעורים, בין לעשות כמו שעשה הבחור המתוק ממרוקו, שהזמין שיעור פה בארץ, איפה שאתם רוצים, רק תעשו עוד שיעור, עוד נושא, עוד תוכן, עוד חיזוק. אז אשריכם ישראל, אשרינו, מה, לא יודע מה זכיתי, אבל זכינו השתבח שמולד. שיש אנשים כאלה טובים שתומכים, פסעים לנו לעשות עוד שיעורים, פה להעביר שיעור בלייב ברוך השם. דבר שני אני רוצה להגיד, מעבר לתודה, ובאמת ההכרה שיש לי, באמת באמת, אנחנו ככה השתבח שמולד, רואים כמה הספר עושה שינויים. כמה הספר עושה תהפוכות. ואנחנו מיום ליום מקבלים יותר פניות לכמויות, לגנים, לבתי ספר, לבר מצווה, לחגים, למשפחה שלמה. אז אנחנו עכשיו בעזרת השם מצאנו איזה מישהו שלכמויות שאנשים רוצים לתת ולעשות,
אז אנחנו נעשה בעזרת השם איזשהו משהו מיוחד לכמויות. מי שרוצה להזמין כמות של ספרים למשפחה מסוימת, לקהילה מסוימת, לבית ספר, לגנים, לבתי ספר, זה ספר שעשה תהפוכות. אני שומע תגובות של מורים, מנהלים, של דודים, דודות, סבא, סבתא, משפחות שלמות שהספר הזה שינה את החיים של אנשים. היינו עכשיו בשבת באיזה מקום, חילקנו את הספרים האלה, מתנה ממישהו שבא אמר, אתה איפה שאתה נמצא, וחילקנו 20 ספרים, אני חושב, לאנשים שבאו בבוקר אחרי שהם קרו בלילה. בחרו, אמרו תודה רבה. תודה, תודה, זה שינה לנו את כל החיים, עשה ספר. ספר שיש בו הרבה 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 הבנה, מוסר וסכל. אז מי שרוצה להזמין את הספר, בין ביחידים, בין בכמויות, יש לנו ברוך השם מלא נקודות, מלא נקודות חדשות של נקודות איסוף, כמו באבן יהודה, נתניה, אשדוד, דימונה, ועוד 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 מקומות חדשים. אז מי שרוצה בעזרת השם לרכוש את הספר במשלוח, בנקודת איסוף, בכמויות, יכול להתקשר ולדבר, ויש לו מענה שם מדיב, ב-050-90-80-9-8-9, למי שצופה בבית וכאן, יכול לדבר שם עם מי שעונה שם, ובעזרת השם לרכוש את הספר. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה שוב בעיר שלו, בין נמצא בבית, בין כאן, אני יכול להגיד לכם שמחר אני באשדוד ב-7, בלייב, וב-9 שיעור בפתח תקווה. מוצאי שבת כפר סבא, והשתבח שמולד חודשיים קדימה, חוץ מתאריך אחד או שניים פנויים, נכון? חודשיים, שלוש קדימה, היומן מלא בן פורת יוסף, חוץ מתאריך אחד, שתיים שפנויים. מי שרוצה להזמין, יכול להזמין במספר שהבאתי של רבי אברהם, ומי שרוצה לדעת איפה יש שיעור, ישלח הודעה עכשיו, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם לעדכונים, 050-63-222-63, צרפו אותי, שם ועיר, כל עיר שאתם רוצים להגיע, שבאותו יום אני נמצא שם, יעדכנו אתכם. פשוט תרשמו את השם של הערים, עם השם שלכם, צרפו אותי ויצרפו אתכם. קהל קדוש, הר גילו, תודה שהייתם, מקווה שהתחזקתם, אני התחזקתי. אני אוהב אתכם, תודה שבאתם. אני מודה לכם, אוויר הנעוף שלי, על הארגון של השיעור. ברוך השם שהגבאי הקדוש שהיה כאן, שככה סידר לנו את הכל, הכהן המתוק. תודה לכולם שהייתם, היה לי שיעור מדהים. בעזרת השם ניפגש בלייב הבא, בשיעור הבא, וניפגש רק בבשורות טובות ובשמחות תמיד, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.